היום אנחנו לומדים שבת דף צד ג', השיעור היום מוקדש לזכר נשמת סבתי, הלן כהן, הנה בת יצחק נחמיה זכרונה לברכה, על ידי הוריי רוברט ופולה כהן. אנחנו נתחיל בצד ב', עמוד ב' במשנה. המוציא כיכר לרשות הרבים חייב, הוציאו שניים פטורים. לא יכול אחד להוציאו, והוציאו שניים חייבים ורבי שמעון פוטר. כן, אנחנו רואים כמה דעות כאן. מי שמוציא משהו לרשות הרבים, הוא חייב, אבל אם שני... Okay, זה אנחנו יודעים כבר, זה לא הלכה חדשה. זה נאמר כאן בגלל שאנחנו צריכים את ההמשך. אז אם הוא הוציא את זה לבד, חייב. אם הוציאו שניים, הרי הם פטורים, כי כל אחד היה יכול לעשות את זה לבד, ואף אחד לא עשה מעשה שלם, כי כל אחד עשה כאילו חצי מעשה. לא יכול אחד להוציאו, והוציאו שניים, אם זה משהו שדי כבד, ורק שניים יכולים להוציא ביחד, כמו ספה בו נגיד, חייבים. אבל רבי שמעון עדיין פותר. עכשיו, את הדעות האלו נראה בהמשך בגמרא, ונראה שיש דעות שונות, ומי אומר מה, ומה כל העניינים. אמר רבי יהודה אמר רב, ואמרי לה, אמר אביי, ואמרי לה, ומנית תנא. אוקיי, לא בדיוק ברור מי אמר, אבל בואו נראה. זה יכול וזה יכול, רבי מאיר מחייב, רבי יהודה ורבי שמעון פותרים. אם כל אחד יכול לעשות את זה לבד, ושניים עשו ביחד, כאן אנחנו רואים שדווקא רבי מאיר בכל אופן מחייב. הוא לא רואה בזה חצי מעשה, כולם עשו מלאכה, לא משנה, הוא חייב. רבי יהודה ורבי שמעון אבל פותרים, כי זה הדעה שראינו במשנה. זה אינו יכול וזה אינו יכול, אם אף אחד לא יכול לעשות לבד, רבי יהודה ורבי מאיר מחייבים, ורבי שמעון פותר. כאן אנחנו רואים שלמרות שבמשנה היה כתוב שפטור, שזה אינו יכול וזה אינו יכול, שניהם חייבים, כאן אנחנו רואים שרבי שמעון דווקא פותר אפילו במקרה כזה. זה יכול וזה אינו יכול, מה אם אחד יכול לעשות לבד, והשני לא יכול לעשות לבד, והם שניהם עושים את זה ביחד, דברי הכל חייב. אוקיי? נצטרך להבין, מי חייב? שימו לב, לא כתוב כאן חייבים, כתוב חייב, זאת אומרת, אחד חייב, אבל לא ברור מי חייב. תניא נמי הכי, עכשיו יש ברייתא שמוכיחה בדיוק את מה שאמרנו, המוציא כיכר לרשות הרבים חייב, הוציאו שניים, רבי מאיר מחייב, רבי יהודה אומר, אם לא יכול אחד להוציאו, הוציאו שניים, כאילו כאן, לפני שנמשיך עם רבי יהודה, רואים שרבי מאיר מחייב בכל אופן, לא משנה אם יוכלו לעשות לבד, אם לא. רבי יהודה מתחיל להגיד, זה תלוי. אם לא יכול אחד להוציאו והוציאו שניים, חייבים. ואם לאו, כן, פטורים. ורבי שמעון פותר. כאן רואים, כן, זה בדיוק אותו דבר, זה פשוט מסופר בצורה קצת אחרת, שרבי מאיר מחייב בכל אופן, רבי שמעון פותר בכל אופן, ורבי יהודה זה תלוי. אם יכלו לעשות לבד, אם לא. מנה הנמילה. מניין לנו מה המקור לדבר הזה? דתנו רבנם, והם דורשים את הפסוק הזה בקורבן חטאת, ואם, אוקיי, זה ויקרא ד' כפזיין, אני אקריא את כל הפסוק, ואם נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ, ועשותה אחת ממצוות השם, אשר לא תעשנה והשם. עכשיו אנחנו נדרוש את החצי השני של הפסוק, ועשותה. העושה את כולה ולא עושה את מקצתה. שכחתי להגיד, הכנתי דף, היום עם טבלאות וכאלה, אז כדאי לעיין בדף נלווה. בסוטה, העושה את כולה ולא עושה את מקצתה. הסוטה, הוא צריך לעשות את כל המעשה, ולא מי שעושה חלק. ואם עשה את זה יחד עם מישהו אחר, הרי רק עשו חלק. כיצד? אז בואו נסביר. שניים שהיו חצים במלגז ולוגזים, בקרקר ושופטים, בקומוס וכותבים, וקנה והוציאו לרשות הרבים, אוקיי? זה כל מיני דברים, כן? במלגה זה סוג של מזלג גדול כזה שהיו משתמשים ב, לאסוף את השיבונים, אז במלגז ולוגזים, זה שהוא אוסף את השיבונים, בקרקר ושופטים, זה המסך שהוא השתמש בו באריגה, בקומוס וכותבים, ובקנה והוציאו. אוקיי, כנראה קנה מדובר במשהו גדול, לא גדול מדי, סליחה. הוציאו לרשות הרבים, יכול יהיו חייבים, אם שניים עשו את זה ביחד,
תם לומר בעשותה, כן, הכנס לך, זה לא כל כך גדול. נחזור לזה אחר כך. אז היינו חושבים שאולי הם חייבים, תם לומר בעשותה, העושה את כולה ולא העושה מקצתה. אבל בעיגול של דבלה והוציאו לרשות הרבים, בקורה והוציאו לרשות הרבים, okay, זה עכשיו דברים גדולים יותר. Okay, מה זה עיגול של דבלה? Okay, עד עכשיו אני לא יודע... כשראיתי את הסוגיה הזאת, לא ידעתי שזה כל כך גדול. זה מופיע בכמה סוגיות שונות. הם היו לוקחים טעינים ושמים אותם, הם היו, איך אומרים, הם היו שותחים אותם בעצם, ושמים אותם כאילו, כמין עוגה כזאת. יכול להיות, אני חשבתי, אולי זה לא שזה כל כך כבד. יכול להיות שזה מסורבל וזה משהו שאם אחד ייקח, אולי הכל ייפול. כי זה סוג של עוגה שהדברים דבוקים, אבל לא דבוקים ממש בצורה טובה, ואולי בגלל זה. בכל אופן, או שזה כבד, או שלא, אבל בכל אופן זה משהו שקשה לך להוציא את זה לבד. אז אם זה עיגול של דבלה, או קורה, שזה, כן, קורה זה משהו גדול, אז רבי יהודה אומר, אם לא יכול לך להוציאו והוציאו שניים, חייבים, ואם לאו פטורים, כאן עד עכשיו זה בעצם רק הדעות שלהם, כמה שראינו, הם לומדים מבעשותה, שהם צריכים לעשות מעשה שלם, ולא חצי מעשה כזה, ואם לאו פטורים. רבי שמעון אומר, אף על פי שלא יכול אחד להוציאו, הוציאו שניים פטורים, לכך נאמר בעשותה, יחיד שעשה חיה, שניים שעשו הפטורים. הוא אומר, זה לא משנה. כל שניים שעושים מעשה, לא משנה, אם הם לא יכולים לעשות את זה לבד, בכל אופן, שניים שעשו מעשה ביחד, עשותה זאת אומרת, לעשות את זה לבד. ומי שעשה משהו ביחד, הרי לא חייבים. זה אולי גם קשור לשיטת רבי שמעון בכלל, שצריך להיות, הוא לוקח את מלאכת מחשבת עד הסוף, ואולי כאן הוא גם אומר, כן, צריך להיות בעל המעשה. בעצם, וזה שעושה את הכל לבד. במאי כמפלגה. אז עכשיו, מה המחלוקת בין רבי שמעון ורבי יהודה? Okay, כאן נראה את המקור של שניהם, לא את של רבי מאיר, אבל רק רבי יהודה ורבי שמעון. והייקרא, דווקא בפסוק שציטטנו, ואם נפש אחד תחטא בשגגה מעם הארץ, בעשותה. Okay, עכשיו אנחנו חוזרים לתחילת הפסוק. נפש אחד תחטא לשגגה, ועשותה. שימו לב לכל מיני דברים שנזכרים כאן. רבי שמעון סבר, תלתה מיעוטי כתיבי. יש שלושה מיעוטים בפסוק. נפש תחתה, אחת תחתה, בעשותה. יש עם נפש אחד תחתה בשגגה בעשותה. אז יש את נפש, יש, כן, שזה יחיד. יש אחת שזה יחיד, ויש בעשותה שהוא עושה אותה, זה גם יחיד. אז הכוונה כאן, אחד, יש שלושה מיעוטים בפסוק, כי זה רק אחד בכל מקום. אחד המיעוטי, זה עוקר וזה מניח. אם מישהו, אם יש פעולה, מלאכה או איסור, לא משנה מה, שיש שני חלקים, כגון, במסכת שבת, למדנו כבר ודיברנו על זה גם לפני כמה דפים, שיש תהליך בהוצאה, יש תהליך של עקירה ויש הנחה, יש מי שעוקר ויש מי שמניח, כאילו יש פעולת הנחה ופעולת עקירה. עכשיו, אם לא עושים את שני המעשים, הרי לא חייבים. אז מה אם אחד עושה את העקירה ואחד עושה את ההנחה, כמו שראינו ממש בתחילת המסכת, במשנה הראשונה. אז אם זה עוקר וזה מניח, הרי הם לא חייבים, כי כל אחד באמת עשה חצי מלאכה. במקרה הזה, כן, פתור. אחד המיעוטי זה יכול וזה יכול. השני בא למעט, אם שניים עושים מלאכה ביחד, בכל אחד היה יכול לעשות את זה לבד, ועשו את זה ביחד, גם זה פתור. אז מה בא השלישי בעשותה? אחד המיעוטי, זה אינו יכול וזה אינו יכול. ולכן הגיע רבי שמעון למסקנה, שגם אם זה מעשה ששניהם לא יכלו לעשות את זה לבד, הרי הם עדיין לא חייבים. אוקיי? הם עדיין פתורים ממלאכה, כי שניים עשו ביחד. אז מה יעשה רבי יהודה עם כל המיעוטים? שניים מהם הוא מסכים, אבל השלישי הוא לא מסכים. אז רבי יהודה, אחד המיעוטי זה עוקר וזה מניח, בדיוק כמו רבי שמעון. ואחד המיעוטי זה יכול וזה יכול.
ואחד מיוטי, מה הוא עושה עם האחרון? משהו אחר. יחיד שעשה בהוראת בית דין, איזה מעשה שמדובר עליו במסכת הוריות, במסכת מאוד קטנה, רק 14 דפים נראה לי, ויש יחיד שעשה בהוראה, זה הכל מדובר על הורו בית דין בטעות, כי הם הורו שיש לעשות משהו בצורה לא נכונה. ואם רוב הציבור עושה כפי שהם עשו, הם חייבים להביא מה שנקרא פער העלם דבר של ציבור. זה כשהציבור עושה משהו בטעות. מה אם הציבור לא עשו על פי בית דין? אבל היחיד עשה לפי בית דין. אז מה קורה? אז כאן בא רבי יהודה להגיד, אחד כאן הבעשותה בא להגיד, למיעוטה, למעט מה, יחיד שעשה בהוראת בית דין. אם הבית דין הורה לעשות משהו, והיחיד עשה כפי הבית דין, הרי היחיד הזה נחשב אנוס, הוא לא התכוון בכלל, הוא עשה, הוא חשב שמה שהוא עושה זה נכון, ואם כן הוא לא חייב להביא קורבן חטאת. כן, כשיש פרהלים דבר של ציבור, כשרוב הציבור עושים, אז הם כולם מביאים קורבן והיחיד פתור. השאלה, מה אם רוב הציבור לא התחייבו בפרהלים דבר של ציבור, כי הם לא עשו. אבל הוא כן עשה, אם הוא חייב חטא, אז רבי יהודה אומר, הוא לא חייב להביא, הוא פתור. Okay. מה עושה רבי שמעון? איך הוא לומד את ההלכה שיחיד שעשה בהוראת בית דין פתור? אז לפי הגמרא, רבי שמעון, יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב, הוא חושב שדווקא הם חייבים. עכשיו, יש כאן משהו מעניין כאן, רש"י אומר, יחיד שעשה בהוראת בית דין, הורו בית דין שחל למותר, והלך היחיד ועשה על פיהם, דאנוסו, רבי שמעון, שחושב שחייב לטעמי, אמר בהוראת יחיד, בהוריות, יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב. והוא מצטט את הוריות ואומר, אם תסתכלו שם, תראו שרבי שמעון אומר חייב. אוקיי, זה נשמע יפה. הבעיה שלתוספות יש גרסה אחרת, הכי גרסינן. ורבי שמעון, אוקיי, זה ה' ג' הגדול שם, ורבי שמעון, יחיד שעשה בהוראת בית דין, לא צריך קרא. יש לו גרסה אחרת, לא שחייב. לא צריך פסוק להגיד שהוא פתור. כאילו, ברור שהוא פתור, אפילו לא צריך ללמוד את המדרשה. ולא גרסין על רבי שמעון לטעמי, דאמר יחיד שעשה בהוראת בית דין חייב, כמו שרש"י כתב, וכמו שמופיע בטקסט אצלנו, כדי פרש בקונטרוש, כמו שרש"י פרש, דהת נם בהדיה בפרק כמה דהוריות, הלך בשר פיהן, בין שביאו כפרתן, בין לא. רבי שמעון פותר, ומפרש תמה, תולה בבית דין, אנוסו. ואומרים שם, עכשיו המקרה שם, שתוספות מצטט, זה מקרה קצת שונה. וקודם כל, הסתכלתי בהוריות, ולא מופיע ממש באיפה שרש"י כותב, שבאמת רבי שמעון אומר שמי שעשה בהוראת בית דין חייב. אוקיי? לא בדיוק ברור. יש מחלוקת שם, ולא בדיוק ברור מי החכמים שמחייבים. ומה שתוספות מצטט, זה לא בדיוק המקרה שלנו גם. אז שם מדובר כולם עשו כפי בית דין, אבל אז הבית דין אמר תיקנו את הטעות, אנחנו לא צודקים, אוקיי? עשינו טעות, תיקנו את דבריהם, אבל היחיד הזה לא ידע, ואז הוא עשה כפי שהורה הבית דין מקודם. זה מעשה קצת שונה, אוקיי? ושם, אז יש קצת ויכוח כאן, מה בדיוק סובר רבי שמעון לגבי יחיד שעשה בהוראת בית דין. אני רק רציתי להראות לכם את זה, כי לפעמים כשכותבים משהו, אנחנו חושבים, זה אמת, כן, בטח, רבי שמעון אמר את זה בהוריות, אבל כאן אומרים שרש"י ראה משהו אחד, ותוספות הביא משהו אחר, וזה לא בדיוק ברור ממה שכתוב בהוריות, מי בדיוק צודק כאן, ומה קורה. אז רציתי רק להעלות את זה, אז יש שתי גרסאות, האם רבי שמעון, פשוט לא חושבים שיש ללמוד את זה מהפסוק הזה, אבל ברור שהיחיד פתור, ופשוט לא צריך פסוק כי זה כל כך ברור, או, ולמה זה כל כך ברור? כי זה אנוס. בדרך כלל כשמישהו אנוס, והם בית דין עשו, והם אנוסים, בסדר, אם רוב הציבור אז מבינים, צריכים להביא פרהלים דבר של ציבור. אבל יחיד לא צריך אפילו, זה ברור שהוא פתור. לפי הגרסה שמופיע אצלנו, לא דווקא רבי שמעון חושב שחייב, ולכן הוא לא לומד את זה מהפסוק כאן. אוקיי, בכל אופן, לשניהם יש שלושה מיעוטים, זה רק עניין ממעטים. ורבי מאיר, מה יעשה רבי מאיר כאן? שהוא חושב שחייבים,
אז מי כתיב נפש תחתה, אחד תחתה בעשותה תחתה? כאילו, הדרשה הייתה, אם נפש אחד תחתה בשגגה בעשותה. עכשיו, הם הבינו, אוקיי, כתוב נפש, כתוב אחד, כתוב בעשותה. כולם, בואו נצמיד אותם למילה תחתה, אם נפש אחד תחתה בשגגה. נפש תחתה, אחד תחתה בעשותה תחתה. אבל רבי מאיר אומר, לא כתיב תחתה בכל, ליד כל מילה, כן? לא כתיב נפש תחתה, אחד תחתה בעשותה תחתה. תחילים יהיו תקטיבי, בעצם כתובים נפש אחת תחתה בשגגה, ואז כתוב בעשותה, אז יש לו רק שני מיעוטים. אחד המיעוטי, זהו קרבס המניח, וזה הוא מסכים. הוא עושה ממש, זה רק חצי מעשה, זה ברור שהוא פתור. ואחד המיעוטי, יחיד שעשה ברועת ביתים, ששם הוא גם מסכים שהוא יהיה פתור, אבל זה יכול וזה יכול, וזה אינו יכול וזה אינו יכול, הוא לא חושב שפתור. אמר מה, עכשיו אנחנו נחזור לרבי מאיר. זה יכול וזה, סליחה, לא לרבי מאיר, למקרה שכתבנו זה יכול וזה אינו יכול דברי הכל חיה. כולם מסכימים שחיה, השאלה מי חיה? הם עיניים חיה. אמר פרסטה, זה שיכול. ברור שמי שיכול הוא זה שחייב. דאי זה שאינו יכול, מה כעביד? כי אם לא, הזה שאינו יכול, הרי הוא לא עשה מעשה שלם. הזה שיכול, כאילו עשה מעשה שלם, כי הוא היה יכול לעשות את זה לבד. היינו יכול, לא היה יכול לעשות, אז איך אנחנו יכולים לחייב אותו? יש כאלה ששואלים, מה בדיוק הייתה הווה מינה? כאילו, למה חשבנו שזה שאינו יכול אולי יהיה חייב? והרשמה מסביר שמה ש... בוא נראה. אפשר להסתכל מזווית אחרת, וזה גם מלמד קצת על העניין הזה. מי שיכול, הרי כשהוא עשה את המעשה, אם הוא יכול לעשות לבד, והוא עשה את זה יחד עם מישהו אחר, הרי הוא לא עשה בכל כוחו. אבל מי שאינו יכול, הרי הוא השתמש בכל כוחו לעשות את החצי שלו. ואם כן, יכול להיות שהוא באמת חייב, כי הוא עשה מעשה שלם ביכולות של עצמו. לעומת הזה שיכול, שלא עשה עם כל כוחו. ולכן אולי הייתה הווה מינה לחשוב שהאינו יכול חייב. בכל אופן, הם אומרים שהיכול חייב, כי האינו יכול באמת לא עשה את המלאכה. והיכול, כאילו היה יכול לעשות את המלאכה לבד, אז הוא בעצם זה שאנחנו תולים את המעשה בו. אמר לי רב המנונה, דקה מסייע בהדה, אבל אולי הוא חייב בגלל שהוא סייע למעשה עבירה. אמר לי, מסייע אין בו ממש. אז רב חיסטו אומר לו, מי שעוזר זה לא משהו שיש בו חשיבות. עכשיו אנחנו נביא כל מיני הוכחות, או ננסה להביא הוכחות, לכך שהאם זה נכון שמסייע אין בו ממש. אמר רב סביב משמי דרבה, אף אנה נמי תנינה, וכאן נביא כל מיני מקורות בעניינים אחרים, לאו דווקא קשורים לשבת. וזה אולי שאלה כאן, כי אם נגיד שזה לא נכון בדברים אחרים, אולי בשבת, תמיד בשבת יש קריטריונים אחרים, כי אנחנו צריכים ללכת מחשבת, ואולי בגלל שצריך מלאכת מחשבת, סיוע זה לא כלום. אבל בכל אופן הם מביאים מקורות אחרים ונושאים אחרים, נתחיל עם הזר וענייני טומאה. אמר רב סביב משמי דרבה, אף אנה נמי תנינה, אנחנו גם לומדים את זה מהמשנה בזווים. היה יושב על גבי המיטה, הזב יושב על מיטה, יש טומאת מושב או מדרס, יושב על משהו, מה שמתחת לדבר, כאילו גם מה שהוא יושב עליו וגם כל דבר שמתחת מקבל טומאה. עכשיו, במיטה יש ארבע רגליים שמחזיקים את המיטה במקום, ומתחת לכל רגל, ארבע תליתות תחת רגלי המיטה. מתחת לכל אחד היה תלית. תמאות, כל התליתות תמאות, מפני שאינה יכולה לעמוד על שלוש. המיטה לא יכולה לעמוד על שלוש רגליים, ולכן, כל רגל חיונית, ולכן כל תלית גם, כן, מתמא. כי הוא צריך למושב את ארבעת הרגליים, ולכן יש תשומת מושב הכל ארבעתם, ויוצא שהתליתות תמאות. אבל כשיש לנו, סליחה, רבי שמעון מתאר, רבי שמעון חושב שהם טהורים. היה רוכב על גבי בהמה, וארבע תליתות תחת רגלי הבהמה, טהורות מפני שיכול לעמוד על שלוש. כשמדובר בבהמה אבל, בגלל שהבהמה יכולה לעמוד על שלוש רגליים, יכול להרים רגל ולעמוד במקום בלי בעיה. אז לכן, אנחנו נגיד שהתליתות טהורות. והמים, הכמסייע, בהדה הדדה.
הרי למרות שהוא יכול לעמוד על שלושה, על שלוש רגליים, הרי בעצם כל רגל מסייע לאחרים, כן, זה עוזר לו בעמידה. אז אם אומרים, לאו משום דאמרין, המסייע אין בו ממש, הרי זה לא בגלל שאנחנו סוברים שכאן רואים מסייע אין בו ממש, כי כל הצליטות תאורות. אז רב יהודה עכשיו מנסה לדחות. אמר רב יהודה מדיסקרטיה, זה רב יהודה שבא מדיסקרטיה, לעולם אין לך מסייע יש בו ממש. ושנה אחת דעה קרלה לגמרי. כאן אולי מדובר במקרה, יש כמה פרשנויות שונות, אבל נלך בפירוש אחד, שהוא בעצם היה במקרה ספציפית הזה, הוא נאמר על שלוש. ובגלל שהוא נאמר על שלוש, אז בעצם אנחנו אומרים, כנראה הוא לא צריך את כל הרגליים, זה מוכיח שכל רגע לא חיוני. ואז אומרים, אבל כיוון ולכן אומרים שמסייע אין בו ממש, אבל באופן כללי אולי כן. וכיוון דזימנין אקראה וזימנין אקראה, להווה כזב המתפך. עכשיו הם מנסים לדחות את מה שרב יהודה מדיסקרטיה אמר, ואמרו ככה. אבל נכון שאולי הוא נאמר על שלוש, אבל לא משנה, כי לפעמים הוא יעקור רגל זה, ולפעמים הוא יעקור רגל זה. ואם כן, זה יהיה בדיוק כמו המקרה של זב שמתפך, אוקיי? וכאן שמתי הדיאגרמה על הדף, אם תסתכלו. הרי, מי לא תנן, הרי זה לא כמו המקרה הזה, זב שהיה מוטל על חמישה ספסלים, או חמש פונדאות, לאורכן טמאים לרוחבן טהורים. אם הוא, יש חמש ספסלים, אוקיי, בואו ניקח את הספסלים, יש לו חמישה ספסלים, אוקיי, זה ליד זה, אוקיי, כולם באותו כיוון, והוא מוטל לאורכן, אוקיי, שהוא בעצם באותו כיוון שלהם, אז כולם טמאים. אם הם, אוקיי, למה? כי הזב, אנחנו מניחים שהוא זז מאחד לשני, אוקיי? כי הוא באותו כיוון של הספסלים, ולכן הוא יכול לזוז מאחד לשני. אבל אם הוא לרוחבן טהורים, למה? כי הוא נשכב רק, כן, אין את, צריך שרוב הגוף של הזב יהיה עליהם. עכשיו כאן הוא לרוחבן, אז הראש שלו על אחד, הידיים שלו על השני, הגוף שלו על השלישי, הרגליים על הרביעי או חמישי, כן, לא רוב גופו על כל אחד מהם. אבל אם ישן עליהם, ספק מתפך עליהם, טמאים. בגלל שיש ספק שאולי הוא שינה כיוון, ואולי הוא באמת נשען על כל אחד מהם, או על אחד מהם, הרי כולם טמאים מספק. ולכן, הם אומרים, אלא לה, משום דאמרינן, מסייע אין בו ממש. ולכן בעצם זה דומה, זה שיכול להיות שיש ספק שהוא נשכב על כולם, או כן, על כל אחד מהם, גם עם הרגליים זה יכול להיות אותו ספק. ומזה שאנחנו לא אומרים שיש תשומת זהב עליהן, זה מוכיח לנו שמסייע אין בו ממש, כי כל רגע בעצם רק נחשב כמסייע על השני, כי בעצם אפשר בלי לעמוד על כל רגל, ולכן זה כן מוכיח שמסייע אין בו ממש. אמר הפאפי משמי דרבה, אף אנא נמי תנינא, הוכחה שנייה, נראה ארבע הוכחות היום. רבי יוסי אומר, זה המשך המשנה, הסוס מטמא על ידיו, והחמור על רגליו, שמשען את הסוס על ידיו, וחמור על רגליו. הרי הסוס באמת צריך את הרגליים הקדמיות, והחמור את הרגליים האחוריות, ולכן הסוס מטמא דווקא את הרגליים הקדמיות, והחמור מה שמתחת לרגליים האחוריות. והמי, הקמסייע והדה הדדה, אבל הרגליים האחרות בעצם מסייעים, ומכאן רואים לאו משום דאמרינן, המסייע אין בו ממש. Okay? אז זה גם הוכחה. אמר רב אשי, אף אנא נמי תנינא, גם נביא עוד ברייתא שמוכיחה, כאילו עוד מקור שזה יוצא, שזה ברייתא, כן, שתי הראשונות היו משניות. רב אליעזר אומר, רגלו אחת על הכלי ורגלו אחת על הרצפה. כאן אנחנו מדברים על כהנים בבית המקדש. הם היו צריכים לעמוד כמו שאסור שיהיה חציצה בין הידיים שלהם לכלי שרת בבית המקדש, גם אסור שיהיה חציצה בין הרגליים שלהם לרצפה. הם היו הולכים יחפים בבית המקדש, והיה אסור שיהיה חציצה בין הרגליים לרצפה. מה אם רגל אחת הייתה על הכלי ורגל אחת על הרצפה? אז בעצם יש חציצה בין רגל אחד לרצפה.
אבל בשני היה צמוד לרצפה. או רגלו אחת על האבן ורגלו אחת על הרצפה. רואים, אנחנו בודקים. כל כאילו ינטל הכלי ותינטל העבד יכול לעמוד רגלו אחת, עבודתו קשרה. ואם לאו, עבודתו פסולה. אם הבן אדם הזה יכול לעשות את זה ברגל אחד, אז בעצם הוא נאמן על הרצפה בלי חציצה. לא אכפת לנו מהרגל השני. כי לא משנה שזה לא על הרצפה, הרי הוא יכול לעמוד על, זה כמו הבהמה בעצם, יכולה לעמוד בלי הרגל הזה. אז אם, כן, אם ככה, עבודתו קשרה ועמד. הכמה סייע בהדה הדדה, אבל הרי, למרות שאפשר לעמוד על רגל אחד, הרי בזה שהוא עומד עם רגל אחד על האבן או על, או על הכלי, הרי הרגל הזה מסייע על השני, וכאן רואים על הלב משום גם רינה מסייע אין בו ממש. שוב אנחנו רואים שמה שמסייע זה לא נחשב. מקור אחרון, אמר רבינה, אף עננה מתענינה גם מעולם המקדש, קיבל בימין ושמאל מסייעתו עבודתו כשרה. צריכים לעשות את כל העבודות, כאילו רוב העבודות פה, יש כמה יוצאים מן הכלל, אבל עבודות, במיוחד קבלת אדם, שעל זה מדברים, צריך לעשות ביד ימין. מה אם יד שמאל עוזר בהחזקת, בקבלת אדם, בהחזקת הכלי? עבודתו כשרה, והמיים, הכמסייע והדה ידדה, הרי היד שמאל עוזר. אז לאו משום דאמרין המסייע אין בו ממש, שמע מינה. ומכאן הם הוכיחו מארבע מקורות שמסייע אין בו ממש, ואם כן, כשיש אחד שיכול ואחד שאינו יכול, הרי היכול הוא זה שחייב והמסייע לא נחשב לכלום. אמר מר, עכשיו אנחנו עוברים לדברי רבי מאיר. זה יכול וזה יכול, רבי מאיר מחייב. איבא אלו, באינן שיעור לזה, אוקיי, עכשיו, יש כאלה שאומרים, רב הייגאון משנה את הנוסף, כי הוא אומר, לא יכול להיות שהגמרא מדברת דווקא על שיטת רבי מאיר, שאנחנו לא פוסקים כמותו, ואנחנו לא אומרים שחייבים, כששניהם עושים ביחד, וזה יכול וזה יכול, אנחנו אומרים, שניים שעשו באמת פטורים. אז הם מסבירים שהשאלה הזאת, רב הייגאון מסביר שהשאלה הזאת תקף גם לגבי אחרים. כי זה לא רק רבי מאיר, אוקיי? ונראה עכשיו בהמשך, זה כל מקרה שמחייבים אותם, כן? אם זה אינו יכול וזה אינו יכול, עושים ביחד, אבל גם אפשר להסביר את זה לפי רבי מאיר כפי הפשט. איבא אלו, באינן שיעור לזה ושיעור לזה, או דילמה שיעור אחד לכולם. בואו נגיד ששניים מוצאים משהו ביחד, אוקיי? והאם כדי ששניהם יתחייבו, האם צריך, בואו נגיד ששניהם הוציאו כגרוגרת אוכל. עכשיו, אם נחלק את זה לשניים, יש לכל אחד חצי גרוגרת, אז אולי לא נחייב אותם עד שהם מוצאים ביחד שני גרוגרות. האם זה הכוונה? אז רב חיסטה ורב אמנון, אחד אמר שיעור לזה ושיעור לזה, ואחד אמר שיעור אחד לכולם. Okay? אחד מביניהם אמר, אנחנו לא יודעים מי אמר מה, אחד אמר צריך שני גרוגרות, והשני אמר לא, מספיק שיעור אחד לשניהם, זה מספיק אם שניהם מוציאים ביחד שיעור אחד, זה מספיק להתחייב. אז אמר פאפה משמי דרבה, אף עננה מתנינה, אותו מפנה, אנחנו נביא ארבע מקורות כדי לחזק את השיטה הזאת. אוקיי? אמר פאפה משמי דרבה, אף עננה מתנינה. אנחנו גם נאמר את זה מהמקור הבא. היה יושב על גבי מיטה, וארבע תליות תחת ארבע רגלי המיטה. שמע, מוכר, כן, כבר זה בדיוק מה שלמדנו מקודם. יושב על המיטה, ארבע תליתות מתחת לכל רגל, רגלי המיטה טמאות, מפני שאינו יכול לעמוד על שלוש. והמי, ליבאי שיעור זיווה לזה ושיעור זיווה לזה. לאו משום דאמרינא, שיעור אחד לכולן. שימו לב, כשהוא יושב על המיטה, הרי צריך רוב הזהב, כן, זה מה שלמדנו מקודם, שרוב הזהב צריך להישען על הדבר הזה. אם נדון את כל רגל בנפרד, הרי אין את רוב המשקל של הזהב על כל רגל של המיטה, כן? כי הוא שוכב על הכל. אז כנראה, נגיד, שיעור אחד לכולם, רוב הזהב יכול לטמא ארבע רגלי המיטה. אמר רב נחמן בר יצחק, אף עננה מתנין, צבי שנכנס לבית ונעל אחד בפניו חייב. נעלו שניים פטורים, כן, הצבי נכנס לבית, מישהו נועל את הדלת, הרי הוא חייב. אבל אם שניים נעלו, הם פטורים. לא יכול אחד לנעול ונעלו שניים חייבים.
אם זה סוג של מנעור שקשה לאחד לנעול לבד וצריך שניים, הרי שניהם חייבים, והמים. ובא יש שיעור צידה לזה ושיעור צידה לזה, אולי צריך שיהיה שם שני צבי כדי להיות חייבים. כי כל אחד רק, כן, בשניהם ביחד רק צדו בימה אחת. אז מכמה אנחנו רואים, לא משום דמרין על שיעור אחד לכולם, יש שאלה האם השיעור של צידה זה אותו דבר כמו השיעור של הוצאה. אבל נשאיר את זה בסימן שאלה, וגם אותה שאלה ששאלתי מקודם, לגבי הזב, אולי אין ללמוד דיני שבת מדיני זב, כי שבת צריך מלאכת מחשב. אמר רבינה, אף עננה מתנינה, עוד מקור, השותפים שגנבו וטבחו, חייבים. ועמי, ליבה יש שיעור תפיחה לזה ושיעור תפיחה לזה. אם אנחנו שניהם שותפים במשהו, ואמרנו, בואו נעשה גניבה ביחד, ואת עושה את ה... כן, את הגניבה והתפיחה. חייבים, אוקיי? שני, מה קורה? בגניבה ותפיחה, אם זה שור עושה, צריך לשלם 4 ו-5. אוקיי? אם זה גניבה רגילה, אז כפר. אז שנינו, אם עשינו גניבה ביחד, שנינו צריכים לשלם את הכפר. אוקיי? ולמה? אפילו או שאנחנו שותפים ואת עשית בעבור שנינו, או שאנחנו עשינו את זה ביחד. הרי רק גנבנו חפץ אחד. כן? אז ריבה יש שיעור תפיחה לזה ושיעור תפיחה לזה. לא ושום דמרינה, שיעור אחד לכולם. מקור אחרון, אמר רב אשי אף עננה מתנינה, שניים שהוציאו קנה של גרדי, חייבים. ומה, כן, הקנה של הגרדיים, כן, זה אלו שאורגים, חייבים. ומה, ריבה יש שיעור צעד לזה ושיעור צעד לזה, כן, זה לא משהו די גדול. לא ושום דמרינה, שיעור אחד לכולם, הרי הם שניים הוציאו קנה ביחד. אמר לרב אחא ברי דרבא לרב אשי, דיל מדעית בי כדי למשל ביצה קלה לזה וביצה קלה לזה, הוא מוציא קנה, הרי הקנה אפשר גם להשתמש בו להסקה. אז אולי מדובר כאן שיש מספיק שאפשר לבשל ביצה קלה לזה וביצה קלה לזה, ובגלל זה יש שיעור אחד, יש שיעור לכולם. אבל אם כן, לשמינן קנה דאלמה, מה ישנה דגרדה? אז אם כן, היה צריך להיות כתוב, קנה ולא קנה של גרדי, משמע שהם השתמשו בו להריגה, ולא לאו דווקא כאילו לא ספציפית לבישול, ודיל או להסקה, ודילמה, אז הם מציעים משהו אחר, ודילמה דעית בי כדי להרוג מפה לזה וכדי להרוג מפה לזה. אולי הקנה מספיק גדול שאפשר להרוג, אני לא בדיוק מבינה את המציאות, אבל אפשר בבת אחד להרוג שתי מפות. ובגלל זה יש שיעור לזה ושיעור לזה. אלא מהלק על המשמע מינה. ולכן מהמקור האחרון אי אפשר ללמוד ממנה, אבל משלושת המקורות האחרים כן אפשר ללמוד ממנה. עוד נושא אחרון, בגלל שהזכרנו את התנה של גרדי, עכשיו קצת סטייה מהנושא. תנה תנה כמד רב נחמן, שניים שהוציאו קנה של גרדי פטורים, ורבי שמעון מחייב. כי זה קשור לענייננו, אבל לא קשור לדבר האחרון, חוץ מזה שזה קנה של גרדי, אם שניים מוצאים קנה של גרדי ביחד, הרי הם פטורים, ורבי שמעון מחייב. הגמרא אומרת, כלפי לי, אז זה בדיוק הפוך, מה אמרנו? שרבי שמעון פוטר בכל מקרה. אז מה אומרים? אלא הם החייבים, ורבי שמעון פוטר. דווקא רבי שמעון פוטר, כל השאר מחייבים, כי זה משהו כנראה, זה משהו די גדול, ואם כן, רואים כאן שקנה של גרדי גדול, ולכן מחייבים לעומת רבי שמעון שפוטר. המוציא אוכלים, כן, נאמר את המשנה, והמוציא אוכלים פחות מכשיעור בכלי, פטור, אף על פי שהכלי תפלה לו. אם מוציאים כלי פחות מהשיעור, אז אוכל פחות מגולגרת בתוך כלי. הרי בדרך כלל אם אני אוציא כלי, אני חייבת, אבל הכלי כאן תפל לאוכל, ולכן לא חייבים על הוצאת הכלי, וגם לא על האוכל, כי אין בו שיעור. בירושלמי הם אומרים, זה רק אם אפשר לקחת את האוכל הזה בלי הכלי. בוא נגיד שזה רימון, כן? ואפשר להחזיק את הרימון, למרות שרימון זה די, כן? זה צריך להיות משהו קטן. כנראה מדובר אולי בגרגירים כאלה ש... אם זה גרגירים שצריכים את הכלי, שאי אפשר בלי כלי כי הם יפלו על הרצפה, הרי אז הכלי חשוב וחייבים על הכלי. אבל אם זה משהו כמו גורגרת, או פחות מגורגרת, אוקיי? משהו קטן יותר, אולי זית, שאפשר להחזיק ביד, אז הכלי תפל ולא צריך, ולא חייבים. זה הירושלמי. ואת החי במיטה פטור. אם מחזיקים מישהו חי בתוך מיטה, הרי הוא פטור, כי המיטה תפל לחי, וחי, אנחנו אומרים, החי נושא את עצמו. בגלל שהחי, אוקיי, יש שני פירושים, חי נושא את עצמו,
או שהוא יכול לקחת את עצמו, הוא לא צריך שאני אחזיק אותו, ולכן לא חייבים, או יכול להיות שמדובר ב... כשאני מחזיקה מישהו שהוא חי, הרי הוא עוזר לי קצת בהחזקתו. כשמחזיקים מישהו, הרי הוא עוזר במשקל, בהסעתו. כן, זה שאני נושא אותו, הוא עוזר קצת. ולכן אומרים, חי נושא את עצמו, ולא חייבים מדאורייתא. בגלל זה, כן, יש שאלה, מה לגבי ילדים, אם הם קטנים ולא יכולים לקחת את עצמם, אז זה אסור מדאורייתא. אם הם כבר יכולים ללכת לבד, ואני לוקחת אותם, אז זה מוריד את זה לדרבנן. אף פי שהמיטה תפילה לו, המיטה פטור, אף על המיטה שהמיטה תפילה לו, כמו הכלי. את המת במיטה חייב, אבל המת לא יכול להחזיק את עצמו, ולכן חייבים. לכן כזית מן המת וכזית מן הנבלה, הוא חדשה מן השרץ חייב, ורבי שמעון פותר. אוקיי, okay, עדיין רבי שמעון פותר במקרים האלו, ונראה את זה בגמרא, למה? כן, נפסיק כאן להיום ונתחיל מהברייתא בסוף הדף, מחר.